חזרתם אלינו לחלק השני בתוכנית של היום. אנחנו עם יובל אייזנמן, יוצר הפודקאסט שיעורים על הצלחה, והיום אנחנו בתוכנית לקראת השנה החדשה, השנה הלועזית החדשה 2022. דיברנו מקודם על הרבה שאלות שקשורות ליעדים, סיימנו בשאלה למי שצופה ומאזין לנו בשידור חי, אז בוא יובל תחזור על השאלה ונמשיך הלאה. אז השאלה בעצם הייתה, איך עם היעדים השנתיים שלי, היעדים הגדולים שלי, אני משלב יעדים שהם ברמה היומית, ברמה השבועית וברמה החודשית. מעולה. אז קודם כל אנחנו מציבים יעדים לשנה קדימה, דבר ראשון. אני לא בעד הצבת יעדים לכמה שנים קדימה, אני חושב שזה גדול מדי, אני חושב שזה לא באמת מקדם אותנו, אני חושב שזה אפילו מכניס אותנו לשיתוק מסוים, ואני ממש אנטי. אני לא עושה את זה באופן אישי, אלא אם כן, זה, אתה יודע, נותן לי כיוון מאוד גדול, אבל אני עוצר בכיוון המאוד גדול. לא הופך את זה לספציפי, כמו שדיברתי על זה קודם, ממש לא, זה לא הכיוון. אבל את היעדים לשנה, אני מציב בצורה מאוד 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 ספציפית. ברגע שאני עושה את זה, אני מחלק קודם כל את היעד הגדול הזה, בוא נגיד ומדובר ביעד אחד לשנה קדימה, מה שאני עושה דבר ראשון, אני מחלק אותו לארבעה יעדים קטנים יותר. יעד לכל רבעון. יעד לכל שלושה חודשים. עכשיו, מה הסדר של הדברים? הגיוני, אתה יודע, זה כמו לקחת, לא יודע, יעד של מרתון, ולהגיד, אוקיי, אז המרתון זה 42.2, אז לפני זה זה יהיה נגיד חצי מרתון, נגיד 21.1, לפני זה זה יהיה 10 קילומטר, ולפני זה זה יהיה 5 קילומטרים. אני מחלק את זה לארבעה יעדים כאלו, שבעצם זה היעד, זאת התוצאה שאני רוצה להגיע אליה בסוף הרבעון. זאת אומרת, למשל פה, אחרי שלושה חודשים, 5 קילומטרים. אחרי שלושה חודשים, 10 קילומטרים. אחרי שלושה חודשים, חצי מרתון. אחרי שלושה חודשים, סיימתי מרתון, הנה היעד השנתי. עכשיו, את היעד הרבעוני, אני מחלק ל-12. למה? רבעון 3 חודשים, בכל חודש יש לי 4 שבועות, הופך את זה ליעד שבועי. לוקח למשל את 5 קילומטרים, ובונה תוכנית של 12 שבועות, שבסופה אני אהיה מסוגל לרוץ 5 קילומטרים. ואז, מדי שבוע, לוקח את היעד השבועי, ומפרק אותו ליעד יומי. אם למשל ביעד השבועי, נגיד ויש לי ריצה של סתם אני זורק קילומטר, ואני עושה 3 אימונים באותו שבוע, אז אני אומר על עצמי, אוקיי, פה אני ארוץ, סתם דוגמה, 500 מטר, פה אני ארוץ 750, פה אני ארוץ קילומטר. ואז אני מחלק את זה לביסים מאוד מאוד קטנים וקלים לעיכול. עכשיו תחשוב על המרתון, ואז תגיד, מה שנקרא, עזוב אותי, אין סיכוי. לעומת, בהמשך למה שאמרנו קודם, עם השני צעדים קדימה, סבבה, בשני האימונים הקרובים אני רץ 500 מטר, 750 מטר. עכשיו תגיד לי אוטומטית, למה יש לך יותר מוטיבציה? למה נראה לך שיש לך יותר סיכוי להצליח? אתה לא חושב על המרתון. זו עוד נקודה. אולי לשאלה אחרת, אבל הרבה אנשים בעצם אומרים לי, רגע, אז אני מציב יעדים, ויש הרבה שיטות באמת לרשום את היעד כל יום, ולהיזכר בו, ולוח חזון, וכל הדברים האלו. תכלס, אני אומר לך, אני לא משתמש באף אחת מהם. אני לא כותב את היעדים כל יום, אין לי לוח חזון, אין לי את הדברים האלו. במה כן אני ממוקד מדי יום? במה שאני רוצה להשיג במהלך היום בלבד. אני קם בבוקר, אני מתמקד בפעולות שאני צריך לעשות כדי להשיג את היעד היומי שלי. בסוף שבוע, אני בוחן אם השגתי את היעד השבועי. זה הכל. אני לא מתמקד ביעד הסופי. ולמה? כי אם אני מוודא כל יום שאני משיג את היעד היומי, ואם אני מוודא כל שבוע שאני משיג את היעד השבועי, תוצר לוואי יהיה להשיג את היעד השנתי. זה פשוט לא יהיה בלתי אפשרי לא להשיג אותו אם אני מתמיד בתוכנית הזו. זה מה שנקרא, לשכוח את היעד, להתמקד בסיסטם, להתמקד בתוכנית, להתמקד במה שאני אמור לעשות מדי יום. כי אותו בן אדם שרוצה לרוץ מרתון, אם הוא יחשוב רק על המרתון כל יום, לא תהיה לו כל כך הרבה מוטיבציה, בטח לא שיהיה לו קשה בדרך כבר בקילומטר. איפה? קילומטר 42? באיזה סרט אני חי? ואז הוא פורש, ואז הוא מבטר, כי הוא לא מאמין שזה יהיה אפשרי עבורו. אבל אם הוא אומר, אוקיי, היום אני צריך לרוץ 500, נראה לו אפשרי, הוא רץ 500, צ'ק, מוטיבציה בכיוון ההפוך. מעולה, פעם בא רק הוא 750, אני מאמין שאני יכול. לא מרתון. ולכן, עוד קריטריון למשוואה שלנו, זה עד כמה אתה מאמין שאתה מסוגל להשיג את המטרה הזו. אבל, קאץ', אם אתה בעצם חושב על היעד השנתי, נגיד על המרתון, כשאני רק מתחיל ומעולם לא רצתי מימיי, אז מה רמת האמונה שלי תהיה? אפס. אפס, מה זה אפס? מינוס. אני לא מתחיל בכלל. אני מוכר את בגדי הספורט שיש לי, אני לא עושה כלום. אבל אם לצורך העניין, אני מתמקד לרוץ 500 מטר. זהו, זהו, אתה מפרק את זה לדברים שהם כל כך קטנים שזה כבר נרחש. אז רמת האמונה שלך, אתה יודע מה זה נהיה, אתה כאילו אומר, כאילו, מה אתה צוחק עליי? זה בדיחה, ברור שאני יכול לרוץ 500, מעולה. זה בדיוק רמת האמונה שצריכה להיות, וזה לא סתם אני אומר מה זה בדיחה, זה בדיוק המילים שאנשים אומרים כשאני מפרק להם את היעדים לרמת הפסיק.
כי אז הם אומרים לי, תגיד, נו, מה, אתה צוחק עליי, מה, אני ילד בן 3? כאילו, מה אתה פרק לי את זה לרמה הזו? זה כאילו, זה בדיחה לא לעשות את זה. ואז אני אומר לו, מצוין. תעשה בדיוק את הדבר הזה. אחרי זה, תרגיש שאתה יכול יותר, תפדל. תעשה. תעשה יותר. אבל אל תעשה פחות ממה שהתחייבת. אתה עכשיו הולך לרוץ 500 מטר. אתה אומר לי, משחק ילדים. מעולה, רוץ 500. סיימת, אתה מרגיש שאתה יכול יותר, תמשיך. תעשה יותר, אין לי בעיה, אבל זה רשות. ולמה? כי לפעמים יגיעו האימונים שמה שהצבת לעצמך יהיה הגבול. ואז אתה רגיל לעשות מעבר, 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 והפעם אתה לא יכול. מה זה יעשה למוטיבציה שלך? אם אני לא יכול לעשות מעבר. עוד הפעם יפגע בה. ולכן אני אומר, לא, אתה מתחייב ליעד מינימלי שהוא נראה לך סופר אפשרי להשגה עבורך. ואז, אם אתה מרגיש שאתה יכול יותר, תעשה איזה רשות, זה לא חובה. לא חובה. אתה תעמוד רק ביעדים הקטנים האלו שהצבת לעצמך. אם אתה תעשה את זה, רמת האמונה שלך תהיה מאוד גדולה, ואז האמונה, ביחד עם המטרה המוגדרת והספציפית והבהירה מאוד, ביחד עם תוכנית העבודה לשני צעדים קדימה, ביחד עם ההגדרה של היעדים לפי החשיבות, ולפי יעדי הפרטו שדיברנו עליהם קודם, סיסטם מנצח להשגת כל יעד. ואיך אני מתמודד אם בסוף השבוע, למשל, לא השגתי את המטרה? איך אתה מתמודד עם זה? בסוף החודש, אם אני לא מצליח לעשות את הדברים האלו? קודם כל, אתה תמיד בוחן את עצמך. לא תמיד באמת הכל הולך לפי התכנון שלנו, וזה בסדר גמור. אבל כל הרעיון הוא פשוט להפיק לקחים, ואם צריך גם להתאים את התוכנית, אז מתאימים אותה. אם פתאום אמרת סתם, בסוף השבוע אני רץ קילומטר, וראית שב-800 מטר אתה גמור, אז אתה יכול להתבאס שלא הגעת לקילומטר, או שאתה יכול להגיד, אוקיי, עכשיו אני רואה מה היכולת שלי על אמת, לא על הנייר, אז אני ארחיב טיפה את התוכנית, אולי אני אפילו אעריך אותה, ואני אמתן את קצב ההתקדמות, כדי שאני לא אחווה כל פעם את הכישלון השבועי, אז אני בסוף רוצה לחוות הרבה הצלחות. אז אני מקטין את היעד, וגם אם זה יבוא על חשבון הערכת הזמן שנדרש לי כדי להשיג את המרתון, נגיד סתם, במקום שנה בשנה וחצי, זה לא משנה. זה עדיין שווה את זה. ואז תגיד לאנשים, לא, אבל אני לא רוצה להקטין את היעד, לא בא לי, לא... סבבה. אז לא בא לך להקטין את היעד, תתמודד עם התחושה הזו שלא בא לך, ולא תשיג את היעד לעולם. או, שתעשה את הדבר הזה, שלא יהיה אכפת לך מכמה מהר אתה מתקדם, שיהיה אכפת לך פשוט מזה שאתה מתקדם כל פעם, ולא משנה באיזה קצב, ואז אתה גם בסוף תשיג את היעד. אולי לא בזמן שתכננת, אבל אתה תשיג אותו. ועדיף מאוחר מאשר אף פעם. ובמהלך הדרך ליעדים אנחנו כבר מתקדמים, אז איך היית ממליץ להתמודד עם רגעים שהם קצת יותר קשים בדרך להשגת המטרות, בדרך שבאמת צריך להפגין את המשמעת העצמית הזו? אז אני אגיד לך מה, ואני אומר את זה לכולנו כולל עליי. אנחנו עצלנים מטבענו, אין לנו מוטיבציה מטבענו, אנחנו בעלי חיים בסופו של דבר. ואם עכשיו היה פה אריה והייתי שם לו סטייק ככה ואומר לו בוא כך, או איילה ולך תתפוס אותה, הוא היה בא לסטייק. כי אנחנו מובנים לחסוך באנרגיה. לא סתם אנחנו עצלנים בקטע הזה שמעדיפים, אתה יודע, לשבת ולעשות מרתון נטפליקס במקום ללכת ולעבוד על העסק או מה שזה לא יהיה. אנחנו פשוט באמת בנויים לחסוך באנרגיה. המוח הוא צרכן אנרגיה משוגע, לא בא לו לבזבז אנרגיה על שטויות. ומבחינתו כל מה שהוא לא הישרדות, או מה שנקרא פרו-רבו, מבחינתו לא רלוונטי. הוא לא מעניין אותו מימוש הפוטנציאל שלך. זה לא בהגדר התפקיד שלו. ולכן אתה סוג שצריך להילחם בו עכשיו. אבל אתה לא חייב להילחם בו אם תמנף את אחד הכוחות החזקים ביותר, שגם הם אבולוציונים, שזה הצורך בשויכות. ולמה הכוונה? אם אתה לא תסמוך על המשמעת העצמית שלך, ולכולנו גם אני עם סופר משמעת עצמית, תמיד יש לי את הרגעים שלי שלא בא לי. אבל אף פעם לא קרה מצב שהתחייבתי למישהו, או לקבוצה של אנשים, לעשות משהו, וגם אם היה לי מינוס מוטיבציה, לא עשיתי ועמדתי במילה שלי. אין חיה כזאת, היא לא קורה. ולמה? תחשוב מה בן אדם שיש לו איזה תדמית מסוימת שהוא בונה, והאנשים תופסים אותו בצורה מסוימת, והם אומרים מבחינתו, הוא תקשיב, בולדוזר, בן אדם עם סופר משמעת עצמית, קח דוגמה אישית, אני מעלה סרטון ליוטיוב כל יום. אתה יודע מה יקרה? מה אנשים יחשבו עליי? אם אני אפספס יום אחד? הוא אין לו משמעת עצמית, הוא... עכשיו עזוב את זה שאני מעלה כל יום. נכון? לא מתחשבים בו. עכשיו בוא נגיד ולא בא לי. לא בא לי היום להעלות סרטון. תחשוב איזה כוח יש לי. כל מה שאנשים יחשבו עליי, הם כי... הרי אתה גם מקבל מלא פידבקים, בוא נה, איזה משמעת עצמית יש לך, איזה יכולת התמדה, אתה עושה את זה כבר מעל 3 שנים. וואו! אתה לא רוצה לאבד את הקרדיט שקיבלת, נכון? מחיר גדול מדי.
רק במחיר השינוי. תמיד אתה שואל, רגע, יש לי לעשות סרטון ויש לי בצד השני, מה אני מפסיד? פה אני מפסיד תדמית. מפסיד קרדיט. וזה לא אני מול עצמי. כי את המילה שלנו מול עצמנו מאוד קל לשבור. אבל את המילה שלי מול עשרות אלפי אנשים שעוקבים אחריי, הרבה יותר קשה. כי אני התחייבתי לעשות סרטון כל יום, חוץ משבתות וחגים. אז יכולה, אתה יודע, להיות לי אפס מוטיבציה, אין סיכוי שאני לא אעשה. אז בעצם אם אני רוצה, עכשיו הצבתי את המטרה, עשיתי את כל השלבים, תתחייב. השלב הבא הוא להתחייב, לרשום להם. עדיף להיות, או אתה יודע, אם אתה בסביבה של אנשים שאתה פשוט הולך לשם בשביל להציב את היעדים שלך, ואתה מספר להם, ואתה משיג את היעדים שלך יחד איתם, סטייל, אתה יודע, אתה פשוט היית בסמינר האחרון שלנו, סטייל מועדון היזמים, שזה בין היתר למה אנחנו עושים קבוצה, אז אין סיכוי שלא תשיג. כי כל פעם, כל אחד יגיד מה הוא עשה, מה ההתקדמות, מה היעד הבא שלו, אתה מתחייב. מה שמניע אותך זה כבר לא אתה לעצמך. זה אתה עם עוד עשרות של אנשים שנמצאים שם, ומצד אחד הסתכלו עליך בתור עילוי, אם אתה עושה ומתקדם, ומצד שני הסתכלו עליך בתור מי זה המאפן הזה. זה שרק מדבר ולא עושה. עכשיו אני אגיד לך מה קורה, שתי אופציות. אופציה אחת של האנשים, בוא נגיד ובן אדם עושה, מה יהיה לו מוטיבציה? לעשות הרבה יותר. הוא אוהב את זה. בריא לאגו. הוא אוהב את הפרגונים האלו. הוא יעשה עוד יותר. מצד שני, הבן אדם שלא עושה, למרות הסביבה, אתה יודע מה יקרה לו? הוא פשוט יפסיק להגיע. הוא יפסיק להגיע. אתה מכיר בן אדם כזה שימשיך להתעלל בעצמו, שהוא מגיע לשם, וכולם מסתכלים עליו בתור זה שלא עושה כלום? בגלל זה יש שתי אופציות. או שאתה תדחוף את עצמך להישאר בסביבה הזו, ואתה תתקדם ותתחיל לעשות, או שאתה תצא מהסביבה הזו. וכשיש סביבה שמחייבת אותך להיות בה, לא סתם בנינו את התוכנית הזו לשנה קדימה, ולא לחודש קדימה, כי כשיש סביבה שמחייבת אותך, אז יש שתי אופציות. או שאתה ווינר, או שאתה לוזר. על כל המשתמע מכך. ולהיות ווינר דוחף אותך, בטח בקבוצה של ווינרים, ומלהיות לוזר אתה רוצה להימנע. והדרך היחידה להימנע, היא לעשות. אז בוא נשאל אותך שאלה, דיברנו קודם על גם להשיג אנשים שהם יותר גדולים, מנים מנטורים, אנשים שקדמו אותי, גם עכשיו אנחנו מדברים על הסביבה הזו, אבל המון אנשים עכשיו יגידו לנו, תשמע, אני רוצה לעשות כך וכך, איפה אני אמצא עכשיו אנשים, איך אני אגרום להם שבאמת ירצו להיות איתי, איך אתה פותר את הבעיה הזו? תראה, קודם כל, האופציה הכי פשוטה היא לשלם להם. יש הרבה אנשים שיעזרו לך בתשלום, להשיג את מה שאתה רוצה, זה העבודה שלהם. מאמנים, יועצים, מנטורים, לא משנה מה. אופציה אחת, הכי פחות מה שנקרא יצירתית, אבל לשלם להם, זה העבודה של אנשים. אתה יכול לעבוד עם מי שאתה רוצה, יש לך מספיק כסף, מעולה, אתה יכול לעבוד עם הבן אדם הכי טוב בעולם. זה אופציה אחת. אופציה מספר 2, היא לעבוד עבור האנשים האלה אפילו ללא עלות. להצטרף לדברים שהם עושים, להגיד להם, תקשיב, אני רואה שאתה צריך עזרה פה, אני אעזור לך בחינם, אני רוצה רק בתמורה, שב איתי, לא יודע, שעה בשבוע, תעזור לי להשיג את מה שאני רוצה. במקום לשלם לי על העבודה, פשוט תן לי חניכה, תן לי מנטורינג. זה אופציה שנייה. ואופציה שלישית היא לפתוח פודקאסט או ערוץ יוטיוב ולראיין את האנשים האלה. עכשיו נכון שאתה יודע, זה, יש לך את מסגרת הרעיון או הפודקאסט, נגיד של שעה, לשבת ולדבר עם הבן אדם. אבל מה שקורה הוא שאתה יוצר קשרים אישיים עם הבן אדם. ואז אתה יכול פשוט לשלוח לו מייל, תגיד, מה הנה, מה קורה? אגב, פרסמתי את התוכן שלנו, אני רואה את הפידבקים של אנשים, מאוד אהבו. תגיד, יש מצב שאני שואל אותך שאלה קטנה שקשורה אליי ברמה האישית? ואז אתה תגלה שאנשים ירצו להחזיר לך בחזרה. ואז זה פותח לך את הפתח להתייעץ איתם. נכון, זה לא משהו מובנה, זה לא שיטתי, גם צריך להיות בטוב טעם, כי אחרת אתה יודע, זה יעמיס עליהם יותר מדי ומה שנקרא יסננו אותך, כי הם לא מרוויחים מזה לצורך העניין איזשהו משהו. מצד שני, אתה יכול בסוף ליצור קשרים מאוד טובים עם אנשים שיעזרו לך רק כי הם רוצים לגמול לך על מה שאתה עשית עבורם. ואלה שלוש האופציות שבעיניי הן הכי טובות. אז אמרנו, אחד, או לשלם, שתיים, או פשוט לעזור ובתמורה לשכר לקבל פשוט מנטורינג או מה שזה לא יהיה. אבל חשוב גם להבין מה הבן אדם צריך. זאת אומרת, במקום לבוא ולהגיד לבן אדם, שמע, ראיתי שאתה צריך את זה ואת זה, כי אתה לא יודע הרי מה הבן אדם צריך. פשוט שלחו מייל לבן אדם, תגידו לו, תקשיב, אני עוקב אחריך, אני רוצה ללמוד ממך, אני לא יודע מה, איזו עזרה אתה צריך, כי אני לא מעורב בעסקים שלך או במה שאתה עושה. מצד שני, אני הייתי שמח להגיד לך מה הכישורים שלי, כדי שתראה אם אני יכול להועיל לך בדרך כזו או אחרת, לא תמורת שכר, אלא תמורת מנטורינג כזה או אחר בקונספט שנחליט עליו. אם זה נשמע לך כמו משהו מעניין, אני אשמח לספר לך, וכדי שנבחן את שיתוף הפעולה הזה. יאללה חבר'ה, יש לכם פה זה הנמגה של כסף. הכי פשוט שיש, באמת, לשלוח. אני יכול להגיד לך שאני מקבל מיילים כאלה על בסיס יומיומי. כל יום אני מקבל הודעות כאלה. יש לי רשימה, אם הייתי רוצה לחנוך אנשים בצורה הזו, היה לי פה צי של אנשים.
באמת, כל יום אני מקבל דברים כאלה. אנשים שרוצים לפתוח לי אינסטגרם או טיק טוק, אתה יודע, מלא שטויות. מלא, כל יום, כל יום, כל יום. עכשיו, אני לא לוקח כל אחד, כי בסוף זה גם זמן שלי, אתה יודע, בסוף זה להשקיע. אבל לפעמים, אם אני צריך, אז אני עושה איזשהו משהו בקטנה. ואז אני יודע לעזור לבן אדם בצורה ספציפית, הוא נותן לי את הערך שלו, ווין ווין, הכל יצא טוב. ויש, אגב, עוד אופציה. פה אני אספר משהו ברמה האישית. יש בחור שעוקב אחריי ביוטיוב, והוא עוקב תקופה, הוא פשוט יש לו אולפן הקלטות. והוא עושה את כל הג'ינגלים העסקיים האלה, עם השירים וכל הדברים. ואז היה לי דבר כזה, אבל הוא שלח לי ואמר לי, תקשיב, אני עושה את הדברים האלו, ואני אשמח לעשות לך ללא עלות, זה עולה סדר גודל של איזה 1,000 או 2,000 שקל, משהו כזה, אני אשמח לעשות לך את זה ללא עלות, רק בגלל כל הערך שקיבלתי עד עכשיו מהיוטיוב, אני מרגיש שקיבלתי ים, ואני פשוט רוצה לגמול לך, וזה מה שאני יכול לעשות עבורך. עכשיו, אני במקרה באותו זמן רציתי להחליף. אמרתי לו, יודע מה? מעריך את זה? יאללה. הוא עשה לי. נתן לי עבודה, שירות מצוין. הוא לא ביקש כלום בתמורה, אבל אתה יודע מה עשיתי? אחד, נתתי לו קורס דיגיטלי בשווי של 2,000 שקלים במתנה. שתיים, פרסמתי אותו בערוץ היוטיוב, בסרטון אצלי בערוץ היוטיוב. באותו יום שפרסמתי, הוא סגר 15 עסקאות. באותו יום שפרסמתי את הסרטון. שלח לי אחרי, תקשיב, תודה על הסרטון. אמרתי לו גם לפני, תקשיב, תבנה דף נחיתה לאנשים שיגיעו דרכי, תן להם דיל אטרקטיבי, אני רוצה לגמול לך להפיץ. הוא ביקש את זה? לא. אבל אתה לא יכול. כל בן אדם מרגיש צורך להחזיר. אז הוא נתן בחינם בלי לבקש שום דבר. וזו תקרא לזה טקטיקה מספר 4 שבעיניי הכי טובה שיש. ככה אני פועל, אגב, לאנשים שאני רוצה שאתה יודע, לעבוד איתם. אנשים גדולים ממני, שאני בא ואני אומר, תקשיב, אני לשירותך, מה אתה צריך? אני מנסה לחבר קשרים שהם צריכים, לארגן להם משהו שהם צריכים והם לא מצליחים, להועיל להם באיזושהי דרך בלי לבקש כלום. אבל תמיד זה חוזר אליי ברמה של, ותגיד איך אני יכול לעזור לך? תקרא לזה פסיכולוגיה הפוכה? אפשר. אבל זה עובד. לא, ואז הוא באמת יכול לעזור לך להשיג את המטרות שהצבת לך, שאולי כרגע אתה לא ממש מבין איך, לא מבין למה, לא מבין פה. אז בקשר למטרות האלה, איזה עוד מניעים אני צריך שיהיו לי בשביל להשיג את המטרות האלה בצורה הטובה ביותר? למה אתה מתכוון באיזה מניעים? אני מתכוון איזה עוד מניעים, פרמטרים, איזה מקום אני צריך להגיע בעניין הזה? אם יש לך עוד פרמטר כאלה. בוא תדייק את השאלה, למה אתה מתכוון? מה עוד חשוב בתהליך הצבת המטרות? אוקיי, מעולה. אז עוד הפסקה. שיר, ואנחנו חוזרים מיד לאחר מכן לעוד דברים חשובים לתהליך הצבת המטרות והיעדים שלכם.